ציור גרפיטי גדול, 9 מטרים על 6 מטרים, שעיקרו אסופה של ציטוטים בעברית מהמקורות. ואנחנו רוצים לדבר על מה עומד מאחורי היוזמה המעניינת הזו. נדבר עם היוצרת ג'ודי טל קופלמן, שלום. בוקר טוב. שלום, את אומנית, עוסקת באמנות ציבורית, גרפיטי, גם סופרת, מורה, מעצבת. מה הפשר היוזמה הזו? טוב, קודם כל תיקון קטן, הקיר הוא עוד הרבה יותר גדול מזה, זה 15 מטר על 7, זה 2 קומות, בניין שלם במכון שכטר בירושלים. Okay. מדובר ביצירה שאנחנו קראנו לה ביד היוצר, בעצם זה ציור ענק שנמצא בפתח בית המדרש. זה פרויקט מאוד ייחודי ותקדימי מסוגו, שמשלב עבודה משותפת של כ8 אומנים מישראל ומהעולם. אנחנו חלק מהביאנלה לאומנות של ירושלים, שנחגגת היום ברחבי העיר, ואני חייבת לציין שהאוצר והאומן והמעצב המוכשר והגדול הוא בחור אמריקאי בשם הלל סמית, שהוא בעצם יזם את, את כל הפרויקט הזה וגם את הקיר הספציפי הזה. היצירה הזו משלבת טקסטים עבריים וערבו עבריים ממגוון מקורות. הם מצוירים על, על הקיר ומשלבים תרומה רוחנית וצורנית של אומנות ציבורית בעצם יהודיים, שזה יכולים להיות קליגרפים, סופרי סתם ואומני רחוב ממגזרים שונים, דתיים, חילוניים, אשכנזים, ספרדים. שהמטרה היא מה? שבסוף ציבור יבוא ויראה? המטרה היא להעצים ולהרחיב את החלל עצמו, וגם לתת ביטוי צורני ורוחני למה שנעשה בבית מדרש הייחודי הזה במכון שכטר, בכך שהוא בעצם משכב מבחינת שכבות טקסטים ישנים, מסורתיים, כמו כי הנה כחומר ביד היוצר, לצד טקסטים עבריים עכשוויים, כמו נתן זך ועמוס עוז. נכון, שכתר הוא מזוהה יותר עם היהדות הקונסרבטיבית, נכון? אני צודק? לגמרי, ואני חושבת שאין יותר מתאים מהקיר הזה למקום כזה, בדיוק בגלל השילוב המאוד ייחודי של הישן והחדש והמסורת והיום. בסדר, יפה. ג'ודי טל קופלמן, האומנית שעוסקת גרפיטי בגודל ענק, עצום. ענק, אפשר בכיף לבוא למכון שכטר לקמפוס בירושלים. ראשון עד חמישי בירושלים, מ9 עד 4, לבוא ולראות. תודה רבה. תודה לכם. כל טוב. ביי ביי.